אוקיי, שלום, הגעתם לביג גיימר טייל. היום אני אראה לכם איך להריץ משחקים של מיין של אנדרואיד על המחשב. כן, סבבה. מורידים תוכנה בשם בלוסטק, משהו כזה. לוחצים על הלחצן הזה, מתקינים, וזהו, כאילו אחרי שאתם מתקינים יש לכם שם אפסטור וכאלה. אבל אם אתם רוצים להוריד משחק נגיד שהוא לא, שאין אותו באפסטור שלהם, אז אתם מורידים איזשהו משחק שהסיומת שלו מסתיימת ב-APK. בדרך כלל אפשר לשם את השם של המשחק ב-APK אחר כך, ומבקש להוריד אותו, ואז כשאתם מורידים אותו אז הוא בעצם יופיע לכם בקובץ כזה, ואז נכנסים אליו או שהם מסתובבים ב-APK, יופיע לכם כאיזה כמו שהם חלומית כזאת למטה. ואז בעצם אתם יכולים להתחיל לשחק. אוקיי, הבנתם את זה כבר שאני גרוע? לא, תהנו. Harlem.
Harlem Sh- Harlem Shake.